כן. עם קול, עם קול. בטח עם קול, זה עם קול, בטח עם קול. טוב, הנה שני ערבי חובל, הניעו אותה, בנו מנוע מאלף עד תו והניעו אותו. הנה היה קצת, תכף יאללה, שתרד למים. לפחות תהיו בכיבוי, לא הייתם בהדלקה, תהיו בכיבוי, יאללה. כן, כן, אתה תראה. הוא מנסה עם המנואל הרגע, תן לי, אתה רוצה אני אנסה לסובב לך? הנה, אולי... לא, לא, זה הראשון. הוא פשוט יותר קל. זה אם במים קורה משהו, אז הנה יש מנואלה. איי, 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 כמעט. אתה רוצה אני אנסה אבא? לחצת על האדום, לחצת עליו. טוב, הנה, הנה, גם עם המנואל הניע. יפה. יאללה, נפח שמולד. בהצלחה שלי.